היי, אני רותם ליברזון, והיום בפודלישס אני אכין ניוקי על הרומנה. אני חושבת שכולם אוהבים ניוקי, העננים האלה בפה שהם משים, אבל משהו בניוקי על הרומנה, בדרך אפייה שלו, בישול שונה, והסולת, מרכיבים באמת איזה משהו שאני לא עומדת בפניו, זו מנה פשוט מיוחדת בצורה בלתי רגילה. מוסיפים חמאה ומלח לתוך סיר עם מים וחלב מורתחים, ואז לאט לאט אני מכניסה את הסולת תוך כדי טריפה מתמדת. מורידים מהאש, מוסיפים חלמון ואת הפרמז'ן שלנו. משטחים את התערובת על תבנית, מצננים במקרר 20 דקות עד שהתערובת קרה, וקורצים עיגולים בעזרת כוס. הצורת סידור היא קלאסית, ככה באיטליה מגישים. אנחנו יוצקים מעל את תערובת הגבינות, מכניסים לתנור עד להזבה ומגישים מיד. עם הביס הראשון אתם ישר תרגישו רומא. פוד דלישס!